טיטי זוכה למחווה רומנטית. דניאל, בן זוגה שעושה טיול ארוך בחול, מפתיע אותה וגולש לביקור אישי. הרי שאני מתרגש, פעם שהתגעגעתי אליה. טיטי מלכת יופי ופוטנציה, אבל בשבילי עדיין טיטי, החברה שלי כבר שנה וחצי לפני שהייתה מלכת יופי. לפני שתהיה גם. אני אבכה, תפסיק. לא, חיצו אותי כבר, כל מי שאני אמרתי לו שחברה שלי משתתפת, אמר, אתם בטח תפרדו וזה, כל הדברים האלה. אתה חושש? אולי. באמת? אני מבטיחה לך שלא משנה מה, אחרי התחרות, עוד שנים אחרי זה, אלפה אני לא עזור אותך, אני תמיד אוהב. על אף ההבטחה של טיטי, הפרידה אינה קלה לשניהם, אך ברור להם שיפגשו בקרוב מאוד. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. היה אחת בלבד, בלי צנזורה. התוצאות לפניכם. היי שיר. היי רוש. יש מצב התולה על המשקל? מה? לא. כן, נו. תזרמי. תיולת. קדימה, תעלי. לא אעזור לך. הרבה. יש לי מעיד, יש לי נעליים, יש לי דברים. לא, אני אשתמש לקצת בלמון מוגבל. לידי זה לא חכם. תיק עולה לארץ ישראל. זה הרבה הרבה יותר מיוחד בשבילי לבוא לפה ולדעת ש... כן, גם פה יהודים גורשו וגם פה הם חוו דברים שפוטיופיה גם היו תלו וגם היינו צריכים להסתיר כל מיני דברים שהיינו צריכים לעשות. גם קוראים לנו שם, אנחנו הולכים גם עכשיו כשהייתי באתיופיה בספטמבר, קראו לי פלאשה, שזה כאילו פולשת. וזאת זוי. וזאת לין. היי. וזאת קורל. וזאת ההורסת בר חפר. תשו לקחת חלק בתיעוד. וואי, בא ללכת מצטלמת יפה. כן, יש עתיד. מה, נשאר לנו זרים. אופיר, בואי ספרי לי מה קנית. למרות שקניתי איפור לעצמי, קניתי שוקולדים. אני לא קניתי כלום. לא, את לא, אני לא צריכה כלום. בוס, רגע אחד לפני הטקס בו תיבחר ה... נוט לאנדורה עטופת השלג. וואו, צריך להתארגן לספיילה. אנחנו בסיומה של היום הראשון. מספר! רק בספא הבנות יכולות להירגע ולדבר על מה שחשוב באמת, אהבה. לא יותר מדי, אני לא אוהבת. אני לא אוהבת את האלה שבחדר כושר כל היום. כן. שלי ספורטאי, אז הוא כל היום בחדר כושר, וכאילו הוא כל היום עושה ספורט וכדורסל. I'm glad you came. Open Gangnam Style. Gangnam Style. יאללה, בנות אחורה. בנות אחורה. בנות, אני רעבה. ראיתי שחור, זה עולה סקור שיש בלילה, אבל צריך להיות פה כדי להרגיש את זה. 2:30 בלילה, הגענו למלון בברצלונה. זה היה בשחר. טוב.
מוס שוקולד, יש לנו עוגת מוס שוקולד, עוגת שכובות שוקולד, תרמסו עם שוקולד. תבואן בנות. השקת קולקציית פיג'מות חדשה. אני חונכת את הפיג'מה כאן סך. אוי, חג'י! תודה. אנשים לא מגיעים לי שאני מספרת להם זמנות מדהימות יש בו, אומרים מה? לא, אני לא. מה, בחרון אנורקסיות כאלה, ביצ'יות כאלה? הם אומרים, אוקיי, עכשיו תברי את האמת. אני יכולה לדבר פה עם כל אחד, יציאת מהם כל אחד, בלי לפחד שכאילו ישימו לי רגליים בדרך, או... או יגידו לי, כן, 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 ואנחנו הולכות עכשיו, אנחנו הולכות לעשות את השופינג שלנו. חמש שעות. חמש שעות. וואו, אין לנו להשתגע על הלבשת. בר עד עכשיו קנתה רק מתנות וכלום לעצמה. מה לא אחרת? בר, תעשה הפסקה, תאכל ואז תמשיך את הקניות. Yeah, let the rain wash away all the pain.